בוקר טוב לכולם, שוב שלום למורים, למורות, לתלמידים, לתלמידות, ברוכים הבאים לאקדמיה ברשת, שבוע החלל הישראלי. אנחנו מתנצלים על התקלות, אנחנו מקווים שההמשך יהיה קצת יותר חלק. לי קוראים אהוד, אני מהנדס המערכות של פרויקט ונוס, ואני רוצה לספר לכם היום על משימת ונוס. אז נתחיל מזה שהשם ונוס הוא ראשי תיבות של ניטור צמחייה וסביבה, מהחלל באמצעות מיקרו לוויין חדש. המיקרו מתייחס למשקל של הלוויין, אנחנו נוהגים לסווג לוויינים בחלל לפי משקלם. מיקרו זה אומר מכמה עשרות, כמה מאות קילוגרמים, ובאמת המשקל של ונוס הוא כמה מאות קילוגרמים, ולכן קוראים לו מיקרו לוויין. ונוס הוא לוויין מדעי, ישראלי-צרפתי, שיתוף פעולה בין מדינת ישראל לצרפת. כל מדינה, השיתוף פעולה הזה נרקם לפני בערך 10 שנים, כל מדינה הביאה לפרויקט הזה את החוזקות שלה. מדינת ישראל ידועה, אנחנו ידועים ביכולת שלנו לבנות לוויינים קטנים, זולים ועתירי ביצועים. לוויינים שלנו ידועים בכך שהביצועים שלהם מאוד גבוהים, היחס ביצועים למשקל הוא מאוד מאוד טוב, ולכן אנחנו בונים את הלוויין. אנחנו גם בישראל פיתחנו מערכת הנעה חשמלית ייחודית וחדשנית שתשולב בלוויין הזה, ואנחנו נדגים את הפעולה שלה. והצרפתים מביאים איתם ניסיון וקבלות מאוד מרשימות בנושא של פיתוח מצלמות חלליות, וכל הנושא של עיבוד תמונה, ומה עושים עם התמונות שמגיעות מהלוויינים, ואיך מאבדים את התמונות, זה מומחיות וידע צרפתיים. מעניין לציין שהצרפתים שאחראים על המצלמה חיפשו יצרנים בכל העולם שיבנו את המצלמה של ונוס. בסופו של דבר הם הגיעו לחברת אלופ מרחובות, והיא נבחרה לייצר את המצלמה של ונוס על פי דרישות הצרפתים. אז בעצם הלוויין הוא כחול לבן. אמנם השיתוף פעולה הוא ישראלי-צרפתי, אבל הלוויין הוא לוויין כחול לבן, תוצרת ישראל, פרי עמלם של מדענים ומהנדסים וטכנאים ישראלים. את הלוויין בנינו בתעשייה האווירית, את המצלמה, אתם רואים פה את המצלמה, אנחנו בנינו, נבנתה באלאופ, ומערכת הנעה חשמלית נבנתה ברפאל. כל הלוויין נבנה בישראל. אני רוצה רגע להקדיש רגע אחד לסמלים, לאייקונים, ללוגויים שיש בתחתית השקף, כדי לתת קרדיט לשותפים של הפרויקט. אז הפרויקט הוא שיתוף פעולה ישראלי-צרפתי, אם אפשר להגדיל את המסך, שיתוף פעולה ישראלי-צרפתי. בצד שמאל אתם רואים את הסמל של סוכנות החלל הישראלית, ISA, בצד ימין את הסמל של סוכנות החלל הצרפתית, שתי הסוכניות הן בעצם מנהלות את הפרויקט מטעם המדינה. לצד סוכנות החלל הישראלית יש את הסמל של המעבדה לחישה מרחוק באוניברסיטת בן גוריון שבנגב. המעבדה הזאת מנוהלת על ידי פרופסור ארנון קרניאלי. פרופסור ארנון קרניאלי הוא בעצם המדען הראשי של משימת ונוס, ויש לו גם עמית צרפתי מ-SESBIO. SESBIO זה הסוכנות החישה מרחוק הצרפתית. לעמית הצרפתי שלו קוראים פרופסור ז'ראר דידיו, ופרופסור קרניאלי ופרופסור דידיו ביחד הם המדענים הראשיים של הפרויקט, הם אחראים על הפן המדעי של המשימה ועל הקשר עם הקהילה המדעית. הלוויין נבנה בשיתוף התעשיות הישראליות, תעשייה אווירית, רפאל ואלופ, שהיא חברת בת של אלביט. אז זה בעצם שיתוף הפעולה, וזה המהות של שיתוף פעולה, היא לעשות דברים ביחד, להחליף ידע ולבנות משהו ביחד שהוא לייצר איזושהי סינרגיה גם בין התעשיות וגם בין המדינות, כדי להביא מוצר שהאימפקט המדעי שלו הוא יהיה גדול יותר. אבל הלוויין, אתם יודעים, הוא לא עובד לבד, הוא צריך תחנה קרקעית כדי לפעול, וחלק גדול מהפרויקט הזה והעבודה שהשקענו הוא בהקמה של מערך קרקעי שיתמוך במשימה המגוונת והמורכבת של ונוס. יש לנו תחנת קרקע ראשית שנמצאת במרכז הארץ, שדרכה אנחנו שולטים על הלוויין, אנחנו שולחים לו פקודות, פקודות לצילום, פקודות לביצוע פעולות תחזוקה, אנחנו קולטים את הטלמטריה של הלוויין, באמצעותה אנחנו עוקבים אחר מצבו, אנחנו עוקבים אחר מסלול הלוויין. בעצם יש בתחנה הזאת מפעילי לוויינים ש
אחראים על תפעול הלוויין 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, לאורך כל ימות השנה, חוץ מיום כיפור. ויש לנו עוד תחנת קליטה, אתם רואים ליד דגל שוודיה, תחנת קליטה בקירונה, שנמצאת בקוטב הצפוני. התחנה הזאת, הלוויין משדר את התמונות שהוא צילם. הוא מצלם תמונות, אוגר אותן לתוך מאגר זיכרון, ומשדר אותן לתחנה בקירונה כל פעם שהוא חולף מעליה. וככה אנחנו מקבלים את התמונות מהלוויין. מהתחנה בקירונה התמונות זורמות למרכז המשימה המדעית בצרפת. בצרפת מתבצע תהליך של פענוח של התמונות, עיבוד וערכוב התמונות והפצה למדענים. יש לנו עוד מרכז עיבוד והפצה בישראל, בשדה בוקר, שאחראי עליו המדען הישראלי, פרופסור קרניאלי, ושם גם מתבצע תהליך של עיבוד התמונות וניתוח התמונות. ויש מרכז משימה טכנולוגית שנמצא בחברת רפאל בצפון הארץ. דרכו מתבצע שליטה ומעקב אחר מערכת הנעה חשמלית, שהיא בעצם מערכת חדשה וייחודית, והיא דורשת טיפול מיוחד. שמתי גם, הקדשתי גם מקום לאתר השיגור, כי אתר השיגור זה תחנה קרקעית לכל דבר. זו בעצם הנקודה האחרונה שהייתה נוצר קשר עם הלוויין לפני שהוא מגיע לחלל. וגם דרכה אנחנו שולטים על הלוויין. אז זה התחנות הקרקעיות, דיברנו על הלוויין, על התחנה הקרקעית. עכשיו אני רוצה לספר לכם על המשימה של ונוס, כי המשימה היא מגוונת והיא חדשנית. ואחרי שנדבר על המשימה, אנחנו נדבר קצת יותר בפרטים על המתעדים של הלוויין. מתעד זה ראשי תיבות של מטען יהודי. מטען יהודי זה המטען שהלוויין נושא איתו על מנת לבצע את המשימה. אז אני אספר לכם על המתעדים של הלוויין ולמה הם שם, ומה התועלות שניתן להפיק מהם. אז המשימה של ונוס מחולקת לשלושה שלבים. קודם כל אנחנו הולכים לשגר את הלוויין בהצלחה, כנראה בעוד חצי שנה, בערך בקיץ, לשגר אותו בהצלחה למסלולו, באמצעות משגר בשם וגה. השיגור הזה יתבצע מגיניה המשוונית. ואחרי שהלוויין יגיע למסלול, אנחנו בעצם ניצור איתו קשר מהתחנה הקרקעית שנמצאת במרכז הארץ, ונתחיל לבדוק שכל מערכות הלוויין הן תקינות ועובדות, נבצע קיולים ראשונים ובדיקות, ואחרי זמן לא רב אנחנו נתחיל לצלם. בעצם המשימה הראשונה של ונוס היא משימת צילום. הלוויין הולך לצלם במשך שנתיים וחצי, מספר רב של אתרים בכדור הארץ, ובהמשך אנחנו נדבר על מה עושים עם התמונות האלה ולמה הן משמשות. אחרי כשנתיים וחצי של צילום, אנחנו מפסיקים ועוברים לפאזה הטכנולוגית של המשימה. הלוויין בעצם יתחיל תהליך של ירידה בגובה באמצעות מערכת הנעה חשמלית חדשה שהתקנו בלוויין. הוא ירד בערך 300 קילומטר בגובה. זה תמרון מאוד מאוד משמעותי, זה תמרון שנמשך בערך 6 חודשים. במהלכן המנועים החשמליים של הלוויין יורידו את הלוויין בצורה מבוקרת למסלול נמוך, וכשנגיע למסלול הנמוך, אנחנו נייצב את הלוויין בחזרה על מסלול טיסה יציב שמתאים לתנאי צילום, ונראה שניתן לבצע משימת צילום גם בגובה נמוך. ומה האתגר בגובה נמוך? בגובה נמוך, 400 קילומטרים, אתם יודעים, החלל, נהוג להגיד שהחלל מתחיל בגובה של 100 קילומטר, זו הגדרה פורמלית בלבד. בפועל, האוויר, יש לנו, האטמוספירה שלנו היא בערך בגובה של 15 קילומטר, אבל גם בגובה של 100 קילומטרים וגם בגובה של 400 קילומטרים יש מולקולות של אוויר שנמצאות בסביבת כדור הארץ. המולקולות האלה פוגעות בלוויין מדי פעם ומעטות אותו. ובעצם ההאטה הזאת גורמת ללוויין לאבד גובה, ואם אנחנו נציב לוויין בגובה של 400 קילומטרים, אחרי מספר חודשים הוא יאבד גובה וידעך חזרה לאטמוספירה. ולכן כדי לשמור אותו בגובה הזה, אנחנו צריכים באופן פעיל להפעיל מנועים, להפעיל כוח כדי להאיץ אותו בחזרה. ואת זה אנחנו עושים באמצעות מערכת הנעה החשמלית שתותקן על הלוויין.
ונבצע את הפעולה הזאת של ההאצה תוך כדי צילומים. זאת אומרת, הלוויין הולך לצלם מגובה נמוך, תוך כדי הפעלת המנועים החשמליים, בעצם אנחנו הולכים להוכיח משימה של צילום בגובה נמוך על כל המשתמע מכך. זה בעצם שלושת שלבי המשימה. המשימה אמורה להימשך 4.5 שנים, ומכיוון שאנחנו עשינו עבודה, אני מקווה שעשינו עבודה טובה, אנחנו מאמינים שהלוויין ישרוד גם בסיום המשימה, ותהיה לו עוד, יהיו לו עוד כמה שנות חיים לפניו. בשלב הזה אנחנו עדיין לא יודעים מה נעשה עם הלוויין כשהוא יסיים את המשימה שלו, אבל אני מזמין אתכם במהלך ההרצאה לחשוב ולהציע, אם יש לכם רעיונות למשימות חדשות שוונוס יוכל לעשות בסיום השלב השלישי, אתם מוזמנים להציע אותן. כאמור, יש לנו על הלוויין מערכת הנאה משוכללת, מצלמה, אפשר לעשות הרבה דברים מעניינים. אם יש לכם רעיונות, זה המקום, אנחנו מקשיבים ואולי גם נבצע. אוקיי, עכשיו אני הולך לדבר על המשימה המדעית. אמרנו שללוויין יש שני מתעדים, יש לו מצלמה ויש לו מערכת הנאה חשמלית. וכל מתעד מבצע משימה. המצלמה מבצעת את המשימה המדעית. משימה מדעית היא צילום אתרים מהחלל. אבל בעצם נשאלת השאלה, האם אני צריך לוויין כדי לצלם שדות ונערות ואזורים חקלאיים? למה לא לעשות את זה מהקרקע? הרי לוויין, אנחנו יודעים, עולה הרבה מאוד כסף, כרוך בהרבה מאוד מאמץ ועבודה כדי לשגר אותו. השאלה אם התועלת המדעית שהלוויין הזה הולך להביא, היא שווה את ההשקעה. אז בוא נניח שאני הולך לבצע, אני רוצה לבצע מחקר השוואתי על שדות, ואני עושה את זה באמצעות מצלמה. אז אני מציב את המצלמה שלי באיזשהו שדה חמניות, נגיד בעמק ישראל לצורך העניין, ואני מחליט שבכל יום בשעה 5 בדיוק, אני לוחץ על הכפתור ומצלם תמונה. אז ביום הראשון אני לוחץ על הכפתור, מצלם תמונה יפה של השדה, רואים את הכל, הכל נהדר. יום אחרי אני יוצא לדרך, הולך לשדה, אבל היו פקקי תנועה ואני קצת איחרתי, וכשלחצתי על הכפתור כבר היה 5.5. אז עכשיו טיפה חשוך. ביום השלישי הקדמתי והגעתי שעה קודם, אבל איך שלחצתי על הכפתור, מישהו דחף לי את החצובה והמצלמה טיפה זזה. וביום הרביעי הופיעו עננים והסתירו לי חלק מהתמונה. כמובן שבצורה כזאת קשה מאוד יהיה ללמוד ולהסיק על שינויים בתוואי השטח ולהפריד את השינויים הסביבתיים מהשינויים הקרקעיים. ופה נכנסת החוזקה האמיתית של צילום מהחלל. כאשר אני מצלם מהחלל באמצעות לוויין, אני יכול להבטיח שהתמונות תתקבלנה תמיד באותם תנאי צילום. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו מציבים את הלוויין, מציב אותו במסלול מיוחד, מסלול שעובר מעל הכתבים, כפי שאתם יכולים לראות בפינה השמאלית של השקף. המסלול הזה, הלוויין, חולף מעל הכתבים, מקיף את כדור הארץ בערך כל שעה ו-40, כל 100 דקות, ובצורה כזאת הוא א' מכסה את כל כדור הארץ, אבל אנחנו לא הסתפקנו רק בזה. אנחנו הצבנו את הלוויין במסלול מיוחד שהוא גם מסונקרן עם השמש, כלומר, אני מצלם את המטרות הקרקעיות תמיד באותה שעה בדיוק, והוא גם מסונקרן עם סיבוב כדור הארץ, ולכן אני חולף מעל המטרות בדיוק באותה זווית ובאותו מקום. כאילו שסללתי פסי רכבת על כדור הארץ, והלוויין שלי עובר רק על הפסים האלה, כפי שאתם רואים בשקף הזה. וכך אני יכול לבצע צילום מחזורי של מעל 100 אתרים ברחבי העולם, גם בישראל, למשך 2.5 שנים, או למעשה למשך כל פרק זמן שאנחנו נחפוץ בו, ולצלם, לחסות את כל העולם ולייצר תמונות של האתרים האלה לאורך הזמן באיכות גבוהה, ביכולת חזרתיות גבוהה מאוד. וזה בעצם החוזקה של הלוויין, החיבור הזה של כיסוי גלובלי מצד אחד, כן? ומצד שני, איכות הצילום והחזרתיות הם ברמה הכי גבוהה שניתן להשיג. אנחנו בעצם מנצלים את התנועה החלקה של המסלול ואת העובדה שהמסלול של הלוויין הוא באופן טבעי
קבוע כדי להשיג תמונות באיכות גבוהה. וזה בעצם הלב של המשימה המדעית. אני רוצה להראות לכם דוגמה לאיך נראה הלוויין כשהוא מצלם. אז תראו, יש פה סרטון, בסרטון אתם תראו את ונוס, זו הדמיה כמובן, ואתם תראו איך הוא חולף מעל אירופה ומצלם אתרים שונים באירופה. כל צילום כזה נמשך מספר שניות, הוא מכסה שטח של בערך 700 קילומטרים רבועים, כל ריבוע כזה קטן. כיסוי השטח הוא אדיר, ותראו איך הלוויין מדלג בין מטרה למטרה. אנחנו, היכולת הזאת של הדילוג בין המטרות, היא בזכות העובדה שבנינו לוויין מאוד מאוד זריז, הוא מאוד זריז ומאוד קל, והוא יודע לחסות הרבה מטרות בפרק זמן קצר. עוד דבר שאפשר לשים לב אליו זה שכשהלוויין לא מצלם, אז הוא נח. מה הוא עושה כשהוא נח? הוא משתזף, הוא מכוון את הכנפיים הסולריות שלו לשמש, ובצורה כזאת הוא בעצם ממלא את המצברים ומתכונן למשימת הצילום הבאה. יש לנו, כדוגמת היעף הזה, עוד הרבה מאוד יפה צילום. הלוויין מבצע בעצם בכל מחזור מדעי שנמשך 48 שעות, הוא מצלם מעל 100 אתרים ברחבי העולם. אם אתם מתרגמים את זה לשטח כיסוי, זה שטח כיסוי אדיר, אין בכלל מערכת קרקעית שמשתווה בכושר הכיסוי שלה למה שלוויין אחד יכול להשיג ולתוצרת שהוא יכול להפיק. והלוויין הולך לצלם את המעל 100 אתרים האלה במשך שנתיים וחצי. אגב, אני רוצה לשאול את התלמידים, למה דווקא שנתיים וחצי? אני אתן לכם רמז. המשימה של הלוויין היא משימה של ניטור סביבה וחקלאות, אוקיי? עכשיו, תנסו לחשוב למה דווקא צריך לצלם, לעשות מחקר על פני שנתיים וחצי או על פני שנתיים ומעלה. מה קבוע הזמן שאנחנו מנסים ללכוד פה בתהליך? ננסה לענות על השאלה הזאת ביחד בהמשך. עכשיו, הלב של המשימה המדעית בעצם זה המצלמה, אז אני רוצה להראות לכם בקצרה איך נראית מצלמה של לוויין. זאת המצלמה של הלוויין, אתם יכולים לראות אותה בפינה השמאלית של השקף, ומתחתיה אתם רואים את הלוויין בשלבי ההרכבה. אנחנו כבר סיימנו להרכיב את הלוויין, אבל בשלב מסוים הוא היה נראה כך, וכשהמצלמה הגיעה, אז אנחנו שילבנו אותה בתוך הלוויין, ככה נראה הלוויין עם המצלמה באולם ההרכבה. המצלמה הזאת של ונוס היא בעצם לא מצלמה אחת, אלא 12 מצלמות שארוזות בתוך טלסקופ אחד. כל פעם שאני לוחץ על הכפתור או על הלחצן הצילום, אני מקבל 12 תמונות באורכי גל שונים, מה שנקרא בעולם החישה מרחוק קובייה ספקטרלית. קובייה זה בעצם לא תמונה, אלא קובייה שבנויה מ-12 שכבות צילום. חלק מהאורכי הגל הם בתחום הנראה, כלומר בתחום שאנחנו יכולים להבחין בו בעיניים שלנו, וחלק מאורכי הגל הם בתחום הלא נראה, בתחום האינפרה אדום. וביחד, ה-12 השכבות האלה מלמדות אותנו הרבה דברים על השטח שקשה לראות בעיניים רגילות. איך נראה גלאי כזה? הגלאי הזה הוא לא גדול, הוא בגודל של עט פחות או יותר, אבל הגלאי הקטן הזה מכסה שטח ברוחב של 27 קילומטר על הקרקע, כי הלוויין נמצא רחוק, הוא נמצא בגובה של 700 קילומטרים, ולכן ההטלה של הגלאי על הקרקע היא די גדולה. ואם היינו מנסים לתרגם את הביצועים של הגלאי הזה לעולם הטלפונים הסלולריים, שזה עולם אחר לגמרי, או מצלמות הביתיות, אפשר להגיד שבכל גלאי או בכל ערוץ יש לנו 27 מגה פיקסל, ואם אנחנו מכפילים את זה בכמות המצלמות, אז יש לנו בסך הכל 324 מגה פיקסל. כמות המידע היא אדירה. הלוויין הזה מצלם, הוא אוסף כמות אדירה של מידע, וזה מאוד מאוד שימושי, יש המון מידע שניתן להפיק ממנו בהמשך. כל פיקסל על הקרקע שאנחנו מצלמים הוא בגודל של 5.5 מטרים. זאת אומרת שאני מכסה שטח בגודל של 5.5 מטרים עם כל פיקסל. הרזולוציה הזאת היא נחשבת בעולם החישה מרחוק לרזולוציה גבוהה. גבוהה מאוד. למעשה אפילו יותר, קצת יותר ממה שצריך, אבל אנחנו שמחים על כך, כי אנחנו מאמינים שזה יאפשר למדענים ללמוד על השטח בצורה יותר מדויקת ויותר, להפיק יותר מידע מהשטח. אז זה המצלמה. המצלמה הזאת נבנתה בישראל על ידי חברת
אלופ, על פי דרישות הצרפתיים, אבל היא מצלמה ישראלית ונבנתה במיוחד למשימת ונוס. אז אנחנו עכשיו לדעתי, לפני שדיברנו על המצלמה, דיברנו על המשימה, אבל מה עושים עם זה? מה אנחנו הולכים לעשות עם כל התמונות האלה שהלוויין הולך לצלם? מי הולך להסתכל עליהם? את מי זה מעניין בכלל? אז תכף אני אספר לכם מה הולכים לעשות עם התמונות האלה. אבל רגע לפני, אני אספר לכם שאתם זוכרים שהלוויין, בתחילת ההרצאה סיפרתי לכם שהלוויין משדר את התמונות לתחנה בקירונה, כן? ומקירונה התמונות עוברות למרכז עיבוד והפצה בצרפת. אז מה הצרפתים בעצם עושים לתמונות? הם מפעילים כל מיני כלים, כלי עיבוד, שמאפשרים לקבל תמונה שניתן ללמוד ממנה, אחר כך לבצע על בסיסה מחקר השוואתי. קודם כל, דבר ראשון, אנחנו מוציאים את העננים מהתמונה. איך מוציאים עננים מהתמונה? יש לנו שיטות שפיתחנו במסגרת פרויקט ונוס, שמאפשרות לנו לגלות את העננים בתמונה בצורה אוטומטית, למחוק אותן, ואחרי זה אנחנו משלימים את המידע החסר. אתם רואים בתמונה האמצעית ב-Level 2 יש חור, כי יוצאנו עננים. אנחנו משלימים את המידע החסר על בסיס תמונות שצולמו מתאריכים קודמים. מכיוון שהתמונות, הצילומים הם חזרתיים ואנחנו מצלמים תמיד באותם תנאי צילום, קל מאוד לשלב מידע ממספר תמונות ובעצם להגיש לקהילה המדעית תמונות שנקיות מעננים, נקיות מהפרעות. אנחנו גם עושים להם קיול כדי לתקן את רמת הבהירות ולנקות תופעות כמו ערפל שהיה באותו יום וכן הלאה. בעצם מקבלים תמונה של השטח מאוד נקייה ומאוד אחידה שמתעלמת מההפרעות הסביבתיות. אז זה השלב הראשון. התמונות האלה כאמור מצולמות, כל תא שטח כזה מצולם כאמור כל יומיים. אוקיי? כל יומיים אנחנו מקבלים עוד תמונה ועוד תמונה שנאספת לארכיון, ובסופו של דבר, מכיוון שהתמונות מצולמות באותה שעה ובאותה זווית, ואנחנו מוציאים את העננים, אפשר לקבל בסופו של דבר, כמו שאתם רואים פה, איזשהו תוצר שמלמד מלמד על השתנות השטח לאורך הזמן. מה שנקרא בעולם החישה מרחוק, ניתוח מולטי-טמפורלי. טמפורלי במובן של זמן ומולטי זה רב, ניתוח רב זמני. ואני רוצה להראות לכם כמה שימושים אפשריים, אבל אתם צריכים להבין משהו בסיסי. לפני שאני אסביר מה אנחנו רואים כאן. כל הרעיון של משימת ונוס, המשימה היא משימה מדעית. אנחנו לא באמת יודעים מה הם האפליקציות או היישומים שניתן להפיק באמצעות צילומים. הוונוס אמור לענות על השאלה הזאת, באמצעות המחקר המדעי שהוא יקדם, באמצעות המידע שהוא יעביר לחוקרים. בעצם אני שואל אתכם, האם זה נכון, לדעתכם, לשלוח משימה על החלל, לפני שאנחנו יודעים בכלל מה היו התועלות שלה. יכול להיות שנגלה בסיום המחקר שהתועלת היא לא משמעותית ולא כדאי לצלם, זה אפשרי. אז כדאי, אני אשמח לקבל תשובות בעניין הזה. אבל עכשיו נדבר קצת על היישומים. אז יש פה צילום, אתם תראו בתמונה הגדולה, עמק, שנמצא במרוקו, שבעמק הזה יש הרבה מאוד חוות משפחתיות, שברובה מגדלים חיטה. אוקיי, יפה, כל הכבוד להם. עכשיו, כשצילמנו את העמק הזה מהחלל, הצילום הזה בוצע באמצעות לוויין, לא באמצעות ונוס, אלא באמצעות לוויין שנקרא פורמוסט, לוויין טיואני, שהוא פחות משוכלל מוונוס, אבל הוא גם יודע לבצע צילום מחזורי. אז אפשר לראות, תסתכלו על הצילום שנמצא בפינה הימנית של המסך. אפשר לראות את התנהגות העמק הזה לאורך חודשי השנה. ואפשר להבחין לפי שינוי הגוונים, מתי חרשו שדה מסוים, או מתי קצרו את החיטה. ואתם רואים שכל אחד מהשדות מתנהג בצורה אחרת. וכשמסתכלים על זה מהחלל, זה נראה קצת מוזר. הרי הם כולם, כל החקלאים האלה נמצאים פחות או יותר באותו אזור, נתונים לאותם תנאי מזג אוויר. ולאותם אילוצים. אז למה אחד מחליט לקצור ביום א' והשני ביום ג'? אולי יש איזשהו מחזור אופטימלי שאנחנו יכולים להמליץ עליו לחקלאים ולהסביר להם שכדאי להם למשל
לעקוב על פיו, לפי מדדים שאולי הם לא חשופים אליהם. אולי באמצעות צילום מהחלל, בשילוב של מידעים שמגיעים ממקורות אחרים, אפשר יהיה להמליץ להם מה לבצע בשדה. כשוונוס יגיע ויצטרף ללוויינים שעושים את זה כיום, הוא הולך באמצעות המצלמה המשוכללת שלו להוסיף על התמונה הזאת עוד שכבות של מידע, כאמור, חלק בתחום הנראה, חלק בתחום הלא נראה, שיעזרו למדענים לאפיין בצורה יותר, לפלח בצורה יותר מדויקת מה אנחנו רואים על הקרקע. אנחנו נוכל לדעת מה מגדלים על הקרקע על ידי צילום מהחלל. אנחנו נוכל לדעת האם, למשל, ניתן, האם צריך לדשן את השדה, או האם צריך להשקוט אותו, האם צריך לרסס אותו. כל זה נוכל לדעת על ידי צילומים מהחלל. חלק מהערוצים של ונוס, למשל, תוכננו כך שהם יהיו מאוד מאוד רגישים לכלורופיל. כלורופיל, שנפלט מהצמחים, נותן אינדיקציה טובה לרמת ההשקעה של הצמח, למשל. הוא גם נותן אינדיקציה טובה לקיום של הצוד במאגרי מים, אבל זה תכף נראה דוגמה לזה. וחלק מהערוצים רגישים מאוד לאדמה, ולרמת הרטיבות של האדמה, או רמת ה... ותכונות אחרות של האדמה. ולכן אנחנו נוכל באמצעות ונוס להמליץ, א', לדעת מה מגדלים בכל מקום, לחזות למשל מה יהיה מצב, השוק בעתיד, לבצע ניתוחים גם כלכליים ולא רק חקלאיים, וגם להמליץ לחקלאים איזה פעולות חקלאיות עליהם לבצע ואיכן. הנושא הזה של להמליץ באמצעות לקבל ניתוחים חקלאיים על ידי, באמצעות תמונות מהחלל, נקרא חקלאות מדויקת. חקלאות מדויקת זה תחום חדש יחסית, שכל המהות שלו זה לתת לחקלאים מידע קונקרטי לגבי מה עליהם לעשות, מתי להשקות, מתי לדשן, היכן לרסס, על מנת להקטין את כמויות הדשנים וחומרי הדברה שבהם הם משתמשים. ובעצם לשפר את איכות הסביבה ולהקטין את הזיהום הסביבתי שנגרם בעקבות הצילומים, הפעולות ההדברה והדישון. אנחנו מקווים שוונוס ילמד את המדענים לפתח יישומים שיעזרו לחקלאים לבצע חקלאות מדויקת יותר. אז זו דוגמה אחת, אני רוצה להראות לכם עוד דוגמה. הדוגמה הזאת זה של קרחון שנמצא בנורווגיה, בסוואלבארד. אתם רואים את הקרחון בתמונה הגדולה, ובתמונה הקטנה אתם רואים את אותו קרחון שצולם מהחלל, לאורך השנה. ואתם רואים שבקיץ הוא מאבד קרח, ובחורף מצטבר עליו קרח. כשאני מצלם את זה מהחלל ואני עוקב אחר הקרחון הזה, אני יכול למדוד כמה קרח מאבד הקרחון בקיץ, וכמה קרח הוא צובר בחורף, ומזה להסיק מה קצב התמוססות הקרחון. כמובן שאני יכול לבצע את הניתוח הזה לא רק על קרחון אחד בסוואלבארד, אלא על פני כל הקרחונים בקוטב הצפוני, כי הלוויין, כאמור, ונוס עובר מעל הכתבים. סליחה. אז זה דוגמה לניתוח שמתבצע, אפשר לבצע באמצעות ונוס ובאמצעות המצלמה הוא מצויד בה. אני רוצה לראות לכם עוד דוגמה. דוגמה יותר שימושית, ונוס הולך לצלם את רצועת החוף של מדינת ישראל, ובאמצעות המצלמה שלו אנחנו נוכל לזהות התפשטות של זיהומים במים. אם למשל פרץ איזשהו צינור ביוב או איזה מפעל הזרים שפכים לים, מהר מאוד אנחנו נראה את השיערים האלה במים ונוכל לזהות אותם מהחלל, בזכות ההשפעה שלהם על אצות ועל הרכב המים. כאמור, המצלמה של ונוס, חלק מהערוצים של המצלמה, מאוד רגישים למים ולתכונות שלהם. אז זו דוגמה אפשרית לשימוש בוונוס, וזו דוגמה מאוד קונקרטית, כי אנחנו שומעים, קוראים לא מעט על אירועים של זיהום בחוף הים, מתי החוף אסור לרחצה, מתי מותר. אפשר יהיה לזהות את זה בזמן אמת, לשלוח צוותים לשטח ולבצע פעולות מתקנות. וכאמור, לטובת איכות הסביבה ואיכות החיים של כולנו. כולנו אוהבים ללכת לים הרי בסופו של דבר, כן? אז זה חשוב. עוד דוגמה אחרונה, ואז אנחנו נעבור קצת, יש שאלות, מוריה? מעולה, נעבור קצת לשאלות. מעולה.
אז עוד דוגמה אחרונה, זה לדוגמה ניטור של שדות אורז. אתם רואים פה שתי תמונות. תמונה אחת מצד שמאל בתחום האור הנראה, ובתמונה מצד ימין, אותו שדה, בערוצי צבע שאנחנו לא רואים אותם בעין. אז אפשר לראות את האזורים שמושקים בצבע כחול, ואת שלבי הצמיחה של האורז, כאשר הוא משנה את צבעו מצהוב לאדום. זה דברים שאני לא יכול למדוד אותם בתחום האור הנראה, כי אין לי פשוט מספיק רזולוציה. אבל כשאני מצלם את זה בתחומים לא נראים, אני יכול להבחין בין שדה צעיר לשדה בוגר. וזו הדוגמה. עכשיו, אנחנו סיימנו לדבר על המשימה המדעית. אנחנו נעבור לקצת שאלות, ואחרי זה אני אספר לכם על המשימה הטכנולוגית של הלוויין. אז איפה השאלות? בטאבלט? יש לי טאבלט עם שאלות, תכף נראה מה... כן. נתחיל מההתחלה? אוקיי, אז ביקשו ממני מבית ספר יוספטל. שואלים, האם יש טעם לשלוח לוויין לחלל כדי לגלות דברים חדשים? למרות, שימו לב לשאלה, למרות שתוצאות המחקר לא ידועות, רק כדי לבדוק השערות. אז באמת זו שאלה שגם אנחנו שואלים, האם כדאי לשלוח לוויין לחלל, לפני שאנחנו יודעים מה תהיינה התוצאות. בכלל זו שאלה שצריך לשאול אותה לגבי מחקר מדעי, ובפרט כאשר המחקר הוא יקר וכרוך בהשקעה של משאבים ברמה לאומית, כמו פרויקט לווייני. זו שאלה טובה, אבל בגדול אנחנו לא לגמרי יורים באפלה. זאת אומרת, יש משימות קודמות לוונוס, פחות מתקדמות, שהראו שניתן לבצע מדידות מהחלל על אזורים חקלאיים ולהפיק מידע. יש גם הערכות שניתן, באמצעות המידע הזה ניתן יהיה להפיק גם תועלת כלכלית מאוד גדולה למדינה. זאת אומרת, אנחנו מאמינים שלצד הערך המדעי, המדינה גם יכולה לשפר את התפוקות ולהגדיל את התפוקות החקלאיות. אתם יודעים שישראל היא מעצמה חקלאית. גם היכולת שלנו להפיק כמות מזון משטחים קטנים, אנחנו ידועים בכך, סליחה, וגם אנחנו מייצאים את הידע הזה למדינות רבות, ואנחנו מאמינים שבאמצעות צילום מהחלל אנחנו נוכל להפיק, בעצם להעלות את הנצילות של התוצרת החקלאית שלנו, וגם לייצא את הידע הזה אולי למדינות אחרות. אז זה האמונה. אנחנו גם, דרך אגב, אני אגיד במאמר מוסגר, ש אנחנו לא שוקדים על השמרים, אנחנו בתעשייה ובסוכנות החלל הישראלית, אנחנו כבר התחלנו לעבוד על הדור הבא של ונוס, על ונוס הדור הבא, קוראים לו שלום, זה ראשי תיבות של משהו אחר, זה לא קשור לשלום עולמי, ושלום הולך בעצם להגביר את כושר האיסוף ודיוק המדידה מהחלל, ולבצע בעצם גם מדידות של הקרקע מהחלל, אבל הפעם לצרכים כלכליים. אנחנו מאמינים שהתועלת המדעית והאפליקציות יבואו ממשימת ונוס, ואנחנו הולכים לתרגם אותן ישר לתוך משימת שלום. אז אנחנו כבר עובדים על הדור הבא, אל תדאגו, אנחנו לא נחים לרגע. מה עוד שואלים אותנו? בואו נראה. אם שלחת דגם ניסיוני לפני שמשלחים את הדגם המקורי. אוי, שאלה מעולה. אז הבעיה עם לוויינים זה שהשיגור מאוד מאוד יקר, ולכן אנחנו משגרים תמיד את מה שאנחנו רוצים להטיס. אבל בכל זאת, צריך להיות בטוחים שאתה משגר משהו טוב, ולכן בעצם אנחנו עושים את כל מה שאפשר כדי לבדוק את הלוויין על הקרקע לפני שמשגרים אותו. אנחנו מעבירים אותו שבעת מדורי גיהנום, אנחנו מרעידים אותו ומחממים אותו ומקררים אותו ומפעילים אותו על הקרקע ומשקשקים אותו כדי לוודא שא' הלוויין ישרוד את השיגור ויעבוד בחלל, וב' אנחנו משתדלים לבזוק את הטכנולוגיה שאנחנו מעלים איתו על הקרקע באמצעים שדומים למה שיהיה בחלל, כדי להבטיח שהתוצאות תהיינה מסביעות רצון. אני מקווה שזה עונה על השאלה. רגע, עוד שאלה, מה יקרה במידה והשיגור לא יצליח? במידה והשיגור לא יצליח, זה באמת יכול לקרות. אנחנו יודעים ש שיגור זה אירוע מסוכן בהגדרתו, ויש כישלונות. בספטמבר האחרון, אני מניח שרובכם שמעתם, בספטמבר האחרון הלוויין עמוס 6
התפוצץ על כאן השיגור בקייפ קנאברל בגלל תקלה. הלוויין הזה הושקעו המון כספים, המון עבודה, הוא היה התקווה הגדולה של מדינת ישראל, ואנחנו איבדנו אותו ברגע אחד בגלל תקלה מיותרת לחלוטין. למרבה המזל לא היו עבדות בנפש, אבל עדיין זה כאב גדול, וזה חלק מהאתגרים של משימות חלל, זה לדעת לחיות עם הסיכון ולדעת להתמודד איתו. מה יקרה אם השיגור של ונוס ייכשל? אנחנו נצטרך לבנות עוד אחד. אין מה לעשות. אוקיי, איך אנחנו עם הזמנים? אנחנו... בערך. האם הלוויין יאפשר לראות את החור באוזון? כן. אני... יש... חלק מהערוצים של הלוויין תוכננו לחישה של, של האטמוספירה ושל האוויר. אנחנו גם נוכל לנטר זיהומים אטמוספריים ולאפיין אותם באמצעות המצלמות של הלוויין. בוא נראה. לא רק תסביר אותם על השם ונוס. אוקיי. אז אני אגיד שוב, השם ונוס זה לא קשור לכוכב ונוס, זה רק ראשי תיבות של ניטור, סביבה וחקלאות באמצעות מיקרו לוויין חדש באנגלית. וחיברו את זה ביחד, זה קורה הרבה בתחום החלל, מחברים אותיות, יוצא איזה שם, זה סוג של מסורת כזאת. אבל זה לא קשור לכוכב, זה קשור לכדור הארץ. אני רוצה להתקדם ברשותכם, לעבור למשימה השנייה של הלוויין, שהיא לא פחות חשובה, המשימה הטכנולוגית. אנחנו בנינו, לטובת משימת ונוס, בנינו מערכת הנעה חשמלית חדשנית ומיוחדת. הלב של המערכת הזאת הוא מנוע פלזמה, מה שאתם רואים פה בפינה העליונה של השקף. המערכת כולה מותקנת על הפלטה העליונה של הלוויין, והיא מצוידת בשני מנועי פלזמה. מה זה מנוע פלזמה? מנוע פלזמה זה מנוע שעושה שימוש באנרגיה חשמלית כדי להאיץ אטומים במהירות מאוד גבוהה. כלומר, יש לנו מכל גז, שאנחנו מזרימים מהמכל הזה גז דרך המנוע, משקיעים אנרגיה חשמלית מאוד גדולה. כאמור בחלל, אגב, יש לנו הרבה חשמל, יש לנו אור, אור השמש, ואותו אנחנו מתרגמים לחשמל, אז אנרגיה לא חסר. משקיעים את האנרגיה ומאיצים את האטומים של הגז במהירות גבוהה, הם נפלטים בצורה של פלזמה, כמו שאתם רואים כאן. היתרון של המנוע הזה, שהוא מאוד חסכוני בדלק, כי הוא עושה שימוש באנרגיה חשמלית שיש אותה בשפע, ולכן הוא מנצל מכל אטום הרבה מאוד, הוא מאיץ אותו למהירות גבוהה, בעצם אנחנו מקבלים יעילות מאוד גבוהה. החיסרון של המנועים האלה זה שהדחף שלהם הוא קטן יחסית. כמה קטן? הדחף של מנוע פלזמה כזה, בשיא כוחו הוא בערך 2 גרם כוח. כלומר, הוא יכול לדחוף בערך עטיפה של מסטיק. זה נשמע מאוד מעט על כדור הארץ, אבל בחלל אפשר להגיע למהירויות די פנטסטיות. אני רוצה להראות לכם דוגמה של ניסוי של מנוע פלזמה כזה, שלא קשה, זה לא המנוע של ונוס, אבל זה מנוע דומה. אתם יכולים לראות בצד שמאל את המנוע, בצד ימין שמו איזשהו נייר אלומיניום כדי להראות את הדחף של המנוע, ורואים שכשהמנוע עובד, רואים את הפלזמה, ורואים שהנייר אלומיניום ככה מתנפנף. אז זה נראה מעט, אבל כאמור בחלל זה מאפשר לנו להאיץ את הלוויין למהירויות מאוד גבוהות. המנוע הזה משמש בעיקר כיום במשימות חלליות לצורך מסעות בין פלנטריים שרוצים לטוס למשל לירח או למאדים, משתמשים במנועי פלזמה. ואנחנו רוצים להראות שבוונוס שאפשר להשתמש במנוע הזה גם כדי לבצע משימות צילום בגובה נמוך. אז לצד המנוע המשוכלל הזה שפותח ברפאל, אנחנו גם התקנו בלוויין תוכנה, או אם תרצו אפליקציה, די חכמה, שחשה את מסלול הלוויין באמצעות GPS, וקצת כמו Waze בטלפון שלנו, ברגע שהלוויין סוטה ממסלולו, היא מתקנת את המסלול של הלוויין על ידי הפעלת המנועים והכוונת הלוויין. אתם יכולים לראות כאן משימת תיקון מסלול שהמערכת מבצעת, היא כאמור מבצעת את זה באופן אוטונומי, כלומר על ידי מדידות של GPS והשוואה למסלול הרצוי. המערכת מתערבת בהפעלה של הלוויין ומחזירה אותו למסלולו, והתכונה הזאת של שינוי מסלול באופן אוטונומי מאפשרת לנו בעצם בשלב השלישי של המשימה לבצע צילום בגובה נמוך ולתקן תוך כדי תיקון דעיכת המסלול כתוצאה מגרר. וכל זה קורה בזכות מערכת הנעה חשמלית, ובעצם
התועלת הגדולה של משימת ונוס לקהילת החלל זה שאנחנו הולכים להראות שניתן לבצע משימות צילום בגובה נמוך, על כל המשתמע מכך, לקבל תמונות באיכות גבוהה, בזכות המערכת הנעה החשמלית, המערכת הזאת אנחנו מאמינים, תשולב גם בלוויינים ישראלים עתידיים, ואנחנו מקווים גם שתשולב בלוויינים לא ישראלים ונמכור אותה לעוד מדינות, וככה נקדם גם את התעשייה שלנו. אנחנו מתקרבים עכשיו לסיכום של ההרצאה. אוקיי, אז לסיכום, על מה דיברנו היום? דיברנו היום על ונוס. ונוס הוא לוויין מדעי ישראלי-צרפתי, שיתוף פעולה ישראלי-צרפתי. ונוס הולך להדגים מה אפשר לעשות עם צילום היפרספקטרלי מהחלל. אנחנו משגרים אותו במהלך השנה בקיץ, משך המשימה הוא 4.5 שנים. הלוויין מצויד במצלמה, כאמור תוצרת ישראל, בעלת 12 ערוצי צבע. המצלמה הזאת הולכת לספק כיסוי גלובלי, לחסות את כל העולם, מעל 100 אתרים שנבחרו כבר, והולכים להוות מושא מחקר לעשרות מדענים בשלב הראשון, ובהמשך המידע הזה יופץ לכל הקהילה המדעית, וניתן יהיה לבצע מחקרים על בסיס התמונות האלה, כל מי שיחפוץ בעצם. יש לנו גם מערכת הנעה חשמלית חדשנית וחסכונית מאוד בדלק, שפותחה בישראל. באמצעותה ונוס הולך להדגים איך אנחנו יודעים לשמור על מסלול יציב ומדויק, מה שהכרחי כדי לבצע משימת צילום, גם בגובה נמוך. הכי חשוב לזכור, ונוס הוא לוויין כחול לבן, הוא נבנה בישראל, הוא מיוצר בישראל, הוא מקדם את התעשייה הישראלית, הוא מקדם יצירה של מקומות עבודה ישראלים, ואנחנו מאוד גאים בו. וזהו, תודה רבה. עכשיו אנחנו נעבור לדעתי, יש לנו זמן לעוד שאלות? כן, יש לו עוד שאלות. מעולה. יש לי פה תשובה מעולה. אני שאלתי, למה המשימה המדעית נמשכת 2.5 שנים? קיבלתי פה תשובה מאוד יפה מנוי, נוי טברו, כי לוקח זמן עד 2 שנים עד שהצמחים גדלים. ומכפר הנוער קנות כותבים, יותר חזרות וגדילה של היבול. יפה מאוד. ואני רוצה לחדד, זה תשובות מצוינות. הרעיון הוא, אנחנו רוצים לעקוב אחרי מחזורי גידול חקלאי, מחזור גידול נמשך שנה, ושנתיים וחצי מבטיח שלא משנה מתי נשגר את הלוויין, אנחנו נדגום שני מחזורי גידול חקלאיים, ולכן 2.5 שנים. אם שוודיה משתתפת, אז למה זה לא לוויין ישראלי-צרפתי? שואל... ישראלי-צרפתי-שוודי. מי שאל, ברח לי הצ'אט, נועם. נועם, התשובה היא, השיתוף הפעולה הוא ישראלי-צרפתי, אנחנו נעזרים בתחנת קרקע בשוודיה ובעוד קבלני משנה נוספים, אבל הם לא שותפים בפרויקט. הם לא תורמים כספים לפרויקט והם לא שותפים להצלחתו. מה לעשות? למעלה? אוקיי. חטיבת ראשונים, עוד השרון. עוד השרון זה העיר שלי, אז אני שמח שאתם שואלים. כמה כסף עלה לכם לפתח את ונוס וכמה עומד לעלות לכם לפתח את שלום? שאלה מצוינת, אין לי מושג. אני לא מתעסק עם הכספים, אני מהנדס. ועוד חטיבת ראשונים שואלת, למה אי אפשר לעשות שימוש ברזולוציה הגבוהה של הלוויין כדי לזהות כוכבים פוטנציאליים להתיישבות, תחנות מחקר ולחקור עוד? אוי, זו שאלה מעולה. אז קודם כל אני אגלה לכם סוד. הלוויין ונוס יודע גם לצלם כוכבים, אנחנו אפילו מצלמים את הירח מדי פעם לצורך קיולים. והאמת שזה יכול להיות רעיון מצוין למשימת המשך בסיום השלב השלישי של ונוס. אולי אנחנו נשתמש בוונוס לצילום כוכבים. רעיון מעולה, רשמתי לפניי. תרשמו גם, חבר'ה. שאלה אחרונה. מעולה. אז למה לוויין ולא כלי טייס אחר? בגלל ללוויין יש יכולת כיסוי גלובלית, הוא יכול לצלם את כל העולם, כלי טייס מצלם רק את האזור שהוא טס מעליו. דבר שני, היכולת של הלוויין לצלם בצורה חזרתית את המטרות לאורך פרק זמן ארוך, זה משהו שלא ניתן להשיג אותו באמצעות כלי טייס אוויריים, לצורך העניין. תודה רבה לכם, תודה רבה שהקשבתם, להתראות. ביי.